לב. הנה אשר סדן, חבר הוועד המנהל של פתחון לב. שלום, בוקר טוב. טוב. אהלן. מה אנשים אתם עוזרים ואיך הם מגיעים אליכם? אנחנו עוזרים בשני מישורים. מישור ראשון זה במזון. אנחנו גם מעבירים מזון לאנשים, פיזית, חבילות, וגם מגיעים למרכזי מזון בצפון ובמרכז, שזה הדבר הבסיסי שעליו הוקם הארגון. כן. הדבר שאני אליו נקראתי, גם זאת הסיבה שהגעתי לפתחון לב ומתנדב בו, זה נושא החינוך. אנחנו למעשה עושים תוכנית שבע עבור תלמידים שנמצאים בשכבות הנמוכות, גם בפריפריה וגם במרכז, לכאלה שהסיכוי שהם יעשו בגרויות ויתגייסו לצבא הוא נמוך מאוד. מה אתם עושים בשבילם? אנחנו נכנסים לבתי הספר, למעשה דרך העיריות. אנחנו מצמידים להם חונכת לכל קבוצה של 12 פלוס מינוס ילדים כאלה, נערים כאלה. אנחנו מצמידים חונכת מטעמנו, שהחונכת מלווה אותם 7 שנים. אנחנו עושים להם תוכנית של 3 שנים בבית הספר, של העצמה מאוד מסודרת, מאוד מאורגנת, שנבנתה בצורה מאוד יעילה על ידי אוניברסיטת תל אביב. אנחנו מלווים אותם 3 שנים בצבא, גם כדי שישארו בצבא, ובשנה נוספת באזרחות. ואתם כבר רואים פירות? אנחנו רואים פירות משמעותיים מאוד. וואלה. יש לנו, נכון להיום יש סדר גודל של 800 פלוס תלמידים בתוך המחבש הזה, וחלק מהם כבר גמרו את כל התהליך של 7 שנים, ואנחנו מאוד מאוד גאים להגיד שאחוזי ההצלחה שלנו, כדוגמה, ללא התוכנית שלנו, בגרות בערך 50%, איתנו כמעט 90%. ללא התוכנית שלנו בצבא, חלק גדול נושרים, ואנחנו מצליחים לאחוז אותם בצבא ולגרום להם שישארו בצבא, ואחר כך באזרחות מביאים להם, כדוגמה, רואי חשבון שלמדים אותם איך לפתוח חשבון ואיך לנהל חשבון ואיך לקבל כרטיס אשראי. זאת אומרת, מין ליווי של 7 שנים, כולל אנחנו תומכים בהם כלכלית, כולל אנחנו מחברים בין הילד לבית, כי בדרך כלל הבית של אותו ילד זה בית שגם זקוק למזון, ואנחנו מצליחים לחבר בין שני הדברים האלה, והכל בהתנדבות, ואנחנו צריכים כסף. כמה כסף אתם צריכים? כמה שיותר. כמה שיותר. כמה שיותר. איך אמרה לי מקודם מישהי? 40. איזה סכום ישמח אותך? 1,000,000 שקל, אם מחר יצליחו לאסוף, אני אשמח, אבל בטח מישהו יגיד לי, למה אמרת רק 1,000,000, למה לא? אבל אני, כמה שיותר, יותר טוב, כי באמת צריכים לפתוח את הכיס. צריכים לפתוח את הכיס, אנחנו עושים עבודת קודש אמיתית. תחשבו, ילד ש יהיה בבית סוהר, או ילד שיהיה אזרח שמשלם מיסים. זה החשבון. אשר סדן, תודה רבה. ומי שטרם ראה את הדיבור בעמוד הפייסבוק של רשת, או באתר רשת של עופר דומינגז, מונולוג שיחלק את חייכם לפני ואחרי. עד כדי כך? עד כדי כך. וואלה. עד כדי כך.